אני שמחה ונרגשת. אנחנו היום בערב פתיחה חגיגי של פתיחת עונת התיאטרון עם ההצגה סוף העולם שמאלה. אנחנו נרגשים מאוד, אנחנו פותחים עונה במצב לא רגיל והחלטנו לפתוח את העונה באופטימים כחול לבן, וכמו שאתם רואים ההיכל תפס ככה צורה של הכל בצבעי כחול לבן, ואנשים כותבים על לוח המראות שלנו איך לראות את הטוב, וזה הערב הזה הוא מוקדש באמת לראות את הטוב, להיות אופטימיים, ואנחנו שמחים לפתוח את העונה שלנו עם כל ההצגות והאירועים. אתם מוזמנים להתעדכן דרך האתר אינטרנט שלנו ודרך הקופות בתאריכים החדשים. וכל אחד שנכנס מוזמן לרשום משהו אופטימי ולצמיד את זה ללוח. ושם יש את כל הכתובות שאנשים כתבו אופטימיים. שיהיה שבוע טוב לכולם, לכל עם ישראל. חיכינו לפתיחת העונה, אנחנו שמחים להיות פה כולם ביחד, ושנדע ימים יפים יותר, וביחד ננצח. עכשיו אנחנו פותחים עונה של הצגות, והכי חשוב בזמנים כאלה, שם העונה זה עונת האופטימיות, והכי חשוב בזמנים כאלה זה להיות אופטימי ושמח. אנחנו חושבים שלא לשכוח לשמוח, לא לשכוח לשמוח. עם ישראל חי, בשורות טובות לכולם. אנחנו עוברים להיכל התרבות, ואין מה לדבר על עיריית מעלה אדומים. מאוד פעילה, כל נושא של תרבות זה בכלל, העיר למופת. אנחנו גאים להיות שכנים שלכם. זה נרגש שאנחנו פותחים את עונת המינויים. אני חייב לומר שאנחנו היינו מאוד אקוויוולנטי, האם לפתוח או לא לפתוח, האם זה נכון בתקופה הרגישה והמאתגרת הזאת לעם ישראל. העם שלנו צריך אופטימיות, והעונה האופטימית קיבלה עוד איזה סלוגן ליד, העונה האופטימית בכחול לבן. ככה תיקרא עונת המינויים מספר 8 כאן בהיכל התרבות, והחלטנו שאנחנו פותחים למרות הקושי הרב, כי כולנו זקוקים לאופטימיות וזקוקים לתרבות ולאומנות הנשמה, ולצורך שלנו קצת להתעבר מהתקופה הקטסטרופלית שאנחנו חווים.